עכשיו אתם שומעים? כן. אז רק כתבתי את המייל שלי, אמרתי שנתחיל עוד דקה, אבל באמת נתחיל עכשיו, אז אני מאור, אני המתרגל במכינה של מכניקה, אני מתרגל רק מכניקה. כל שאלה שיש לכם, אנחנו בקצב מהיר, אתם תרגישו את זה, אולי היום זה נראה קצת תרגילים פשוטים וזה והכל, אבל אתם תרגישו את זה תוך יומיים שלושה, אני בטוח שאתם תרגישו את הקצב. אז אנחנו בקצב מהיר, וכל שאלה שיש לכם, נשתדל גם להיות אנחנו בקצב שלכם, אם יהיו שאלות. יהיה אפשר לצפות בתרגול הזה אחר כך? כן, התרגול מוקלט. תודה. כמובן שאני לא עונה לשום דבר שקופץ בצ'אט, אז קחו את זה בחשבון, אז אל תכתבו לי כלום, אתם יכולים לכתוב לעצמכם, אבל אל תפריעו לאחרים. וזהו, אנחנו נתחיל, אז בעיקרון מה שאני עושה זה, אני פותר איתכם שאלות שחלקן מופיעות בספר של השיעורי בית, כאילו כולן, אתם תקבלו עוד שאלות לשיעורי בית, אני מדגים לכם איך בעיקר פותרים, פחות מעביר את החומר באופן תיאורטי, אבל באזורים שא' אם יש לכם שאלה, וב' אזורים שראות פחות הספיקה, אני כן מרחיב שם ונכנס לפתח את, את הנושא. Okay. אז אני חושב שמה שאני עושה זה שאני אקריא את, את השאלה, אתם תכתבו אותה, אני לא אכתוב אותה ללא, כי היא ייקח לי סתם הרבה זמן. יש אולי כן? לא קובץ עם השאלות? אני חושב שהיא אמרה שהיא תעביר לכם מספרי תרגיל, אז כן. כן, אז זה בפרק אחד, יחידות וקטורים, שאלה מספר אחת, ואנחנו... קובץ, אני לא יודע איך היא שלחה לכם את זה, לי יש את זה מופיע את זה. לי זה מופיע לפעמים כקבצים נפרדים לכל פרק, ולפעמים מופיע כקובץ אחד שלם. אז פרק אחד, יחידות ווקטורים, שאלה מספר אחד. א', אנחנו מתחילים באמרות. אוקיי, אז יש לנו א', רואים טוב? נאמיר 400. מילימטר למטר, אוקיי, ואני ארשום קצת את הסליפים, אז ארשום איתו, ארשום איתו, 0.07 קילומטר למטר, נכון? כי אנחנו עובדים ביחידות שהן MKS, אבל לפעמים בשאלות נותנים לנו דברים בצורה באופטיקה בכלל, אתם תראו את זה, אתם נותנים לכם יחידות של 10 ומינוס 10 מטר ופעמים כאלה. א' זה 400. מה? א' זה 400. א' זה 400. האם הייתה נראית לי כמו אפס? ג' 800 מילימטר רבוע, אנחנו צריכים להעביר את זה למטר רבוע, ד' אתם בעצם רואים את זה כבר, זה 3 מילימטר רבוע, נתחיל לעשות. אז בואו נעשה קצת באופן מפורט, אז יש לנו 400 10 במינוס 3, נכון? זה מילימטר, זה שווה 0.4 מטר, אוקיי? עכשיו אנחנו ב-0.07 קילומטר וכפול 10 בשלישית, אז אנחנו מקבלים 7. רגע, אתה יכול להסביר שנייה, אבל אתה... זה כאילו אתה אומר 400 מילימטר? כן. אז אתה
כן, כי מילימטר אומר אלפית של המטר, נכון? אז אני קיבלתי 400 מילימטר, אני רוצה לעבור לאיך זה נראה ביחידות של מטרים. אז לכל באלפית תיתן לי 10 במינוס 3, 400 כפול 10 במינוס 3, קיבלתי 0.4. אותו דבר בקילומטר, כן? אני כופל ב-10 בשלישית, כי זה קילו, זה באלף. קיבלתי 70. פשוט להזיז את הנקודה. מה? להזיז את הנקודה? כן. יש לו 3, תזיז את ה-3. כן, אם יש לי 3 בפלוס, אז אני מזיז את הנקודה 1, 2, 3, קיבלתי 70. אוקיי? אם יש לי 3 במינוס, אני צריך לחזור אחורה. תזיז שמאלה, כן? אז 1, 2, 3, קיבלתי 0.4. פה נקודה נקודה פה, אני שומע. אוקיי, לגבי יחידות, יחידות שטח. אז יחידות שטח אנחנו ממירים כמו שאנחנו ממירים יחידות אורך, זה אומר שאם יש לי, נגיד סנטימטר, נכון? זה בעצם 10 במינוס 2 מטר, כן? אז אם אני רוצה לעבור לסנטימטר רבוע, כן? אז זה בעצם כמו להגיד 10 במינוס 2 כפול 10 במינוס 2, אוקיי? במטר, נהיה 10 במינוס 4 מטר, אוקיי? זה רבוע. כשאני מדבר על יחידות של שטח, נכון? אני כופל שטח בשטח, כן? אז גם את היחידות אני כופל, כאילו גם את היחידות השטח, סנטימטר רבוע, אני צריך לכפול גם כאילו את המכפיל שלהם, את המעבר שלהם, אני צריך לכפול בעצמו, לשים אותו בריבוע בעצם. אתה שאלת, נכון? אני שאלת. אתה שאלת. הסתכלתי עליו, לא? זה היה ברור? כן. אז בואו נמיר את החבר שלנו, 800 מילימטר, נכון? רבוע, 800, כן? 800 נשאר כמו שהוא. למה זה רבוע? כי זה יחידות של שטח, אוקיי? אבל למה זה? ביקשו מאיתנו להמיר 800 מילימטר רבוע. למה סנטימטר? סתם נתתי כדוגמה, הסבר. לא רציתי לעשות הסבר על הדוגמה. אוקיי? לתת לכם עוד אמרה. יש כאלה ש... אני מנסה לא לתת לכם לזכור את זה, אבל אפשר לזכור את זה פשוט, כן? פשוט שתדעו את הטכניקה. אז יש לנו 800, 800 יישאר בחוץ, נכון? נעשה מילימטר זה 10 במינוס 3, כן? בריבוע. כפול 10 במינוס 3, אז זה יהיה 800, כפול 10 במינוס 6, נכון? עכשיו אנחנו נתחיל להזיז את הנקודה הרבה שמאל, אוקיי, 0.0008 מטר רבוע. אני עדיין נפקעת על ה... עכשיו צריך לפתום אותה, רגע, שוט 0 כזה, כאילו את המעבר בין היחידות, אתה חופל, כמו שאני רוצה לומר, אתה חופל, אתה שולט ביחידות, אנחנו כאילו... אוקיי, בסדר. אוקיי, אוקיי, אז בואו נחזור לזה עוד. יש לנו מטר זה יחידת בסיס. אוקיי, זה בחזקת 1. אוקיי? יש לנו סנטימטר, זה בחזקת מינוס 2. למה? כי כל 100 סנטימטר הם 1 מטר, נכון? אז זה מינוס 2, זה קטן יותר. כן? זה החזקת. אוקיי? מילימטר זה מינוס 3, ואני אעשה
ואז אנחנו עוברים לקילומטר. ב-10 בחזקת מינוס 2, ב-10 בחזקת מינוס 3? כן, 10 בחזקת מינוס. כן, יש שם 1 או 10 בחזקת 1? 1. זה לא משפיע. אבל נגיד 10. האמת זה לא בחזקת 1, זה יהיה בחזקת 0. נכון. אם אני מתייחס לחזקות, אז זה יהיה בחזקת 0. 10 בחזקת 1, אני לא כופל מטר, אני לא כופל ב-10, כי 10 בחזקת 1 זה לכפול ב-10, זה היחידת בסיס. אני אמרתי בסיס, אז אמרתי 1, נשאר כמו שהוא, אבל כבר יש אחד לדבר, שאלתם על חזקות, אז אמרתי, נעבור לחזקות, אז אני צריך להפוך את זה ל-0, אוקיי? זה כתוב לי מילימטר בריבוע, אוקיי, אז אמרתי, מילימטר זה 10, סליחה, זה 10 במינוס 3. כן? אני רוצה לשים את זה בריבוע, אז אני כופל את היחידות של ה... את היחידות עצמם, ומעביר אותם לבריבוע, ואז אני מחשב את ה... כמה זה נותן לי במטר. למה זה בריבוע? כי זה מילימטר. מילי זה... למה זה בריבוע? כי זה יחידות של שטח, סליחה. שטח זה יחידות... כן? אנחנו... כשאני מחשב שטח... כן? אז אני כופל, נכון? אני כופל x באורך מסוים, אז אורך כפול אורך, אני צריך לעשות יחידות של אורך ריבוע. כן? יש? תקל לאחורה. אז בואו נעשה קילומטר. 0.03. נכון? 10. כן, עוד פעם, העניין שלי. אוקיי. אז קיבלנו 0.1. אז יש לנו כפול 10 בשישית. האמת שאתם יכולים פשוט להשאיר את זה ככה. אבל זה 0.0 כפול 10 בשישית, זאת גם תשובה קבילה בגדול, אבל עדיף אם כבר לעשות, להזיז רק שהשלוש יהיה לפני ה-10, כן? אני אראה את זה. כן, אז אנחנו צריכים להזיז פה 1, 2, 3 פעמים, נכון? אז יהיה 3 כפול 10 בשלישית. אוקיי? רגע, למה במעלה עשית 10 בחזקת מינוס 6 ופה אתה עושה 10 בחזקת 6? גם פה וגם פה אלה את הריבוע. לא, זה קילומטר. קילו זה 10 בחזקת פלוס 3. אני רוצה לחזור כאילו ליחידה אחת? כן, זה עובד ככה? לא הבנתי, אבל רגע, אנחנו ביחידות של שטח, אתה רוצה לחזור ליחידה של אורך. נכון. כי אתה רוצה, כאילו אתה אומר, אם x, נכון, אני רוצה למצוא שטח של קובייה שקטנה בשורש מזה? כן. אז אתה אומר, אני אוציא שורש ל... אוקיי. כן. אבל הקובייה שלך שאתה מוציא לשורש, אז היא תהיה הרבה יותר קטנה, היא לא תהיה חצי מזה. מה ניסית לעשות? אני לא צריך להבין מה ניסית לעשות. לזה אתה לא מוציא שורש. למה? זה היחידת אורך הבסיסית שלך. אם אתה רוצה לחזור... אם אתה מוציא שורש ל-0.03, אז יהיה לך שורש x כפול שורש y.
מספרים אחרים. אתה מבין? כן. כאילו, יהיה לך פה אורך הרבה יותר קצר. הבנת? אז אני לא מצליח להבין מה ניסית להגיד. פשוט אמרתי, אם אני רוצה ללכת בדרך השפחה, ולא להמיר את אותם יחידות פשוט של נגיד קילומטר, ואז למטר פשוט. מה אתה מעניין? אתה רוצה להעביר את השלוש לקילומטר? כן. לא, זה לא. זה לא אמור לעבוד? לא. למה שזה יעבוד? זה קילומטר רבוע. הריבוע שלך הוא על המכפלה. שאלה ד' כן, ד'. ד' התשובה היא 3 כפול 10 בשלישית, זה לא אמור להיות רק 3 מטר בריבוע? כבר עשית את ה-10 בשלישית. לא, יש לי 0 זה 0.03 נשאר, נכון? בתשובה אני מדבר לך. כן, היה לי כאילו 0.03 מ-10 ל-6, 3 כפול 10 בשלישית, אוקיי? כי זה יחידות של שטח, זה חייב להיות M בריבוע. זה 3 מטר בריבוע. 3 מטר, כן. זה 3 מטר בריבוע, זה 3 כפול 10 בשלישית בריבוע. כן, זה 3 מטר בריבוע, נכון. נכון, זה לא נכון. אני רגע מה... למה לא? זה 3 כפול 10 בשלישית, זה 3 מטר בריבוע. זה 3 מטר בריבוע. אבל זה נקודה שמאל 3, זה בין 3. אני אמור להמיר את זה ליחידות של מטר רבוע, נכון? אז... כן, זה היה בסדר. אבל למה אתה נוגע כאילו ביחידות של השטח? קילומטר בריבוע זה קילומטר בריבוע כי זה שטח. למה זה לא נשאר שטח? זה נשאר שטח, מה הבעיה? פשוט שטח יותר גדול. כאילו, לא יותר גדול. אתה רוצה לדבר על ה... נכון, זה קילומטר בריבוע. כן? אתה רוצה לדבר על זה ביחידות של מטר. כן? בריבוע. אין בעיה, בריבוע. נכון. אז... אתה רוצה לדבר על זה ביחידות של מטרים, זה חייב להיות הרבה יותר גדול. זה פשוט כפול 0.003, זה נהיה 3 מטר בריבוע. לא, אבל זה שטח. נו, בריבוע, בריבוע, אולי 3 מה? אם אתה מעביר... אוקיי, בנפח, נכון. אפשר שאלה? כן. אז בעצם ד' זה 3,000 מטר בריבוע? אולי לא שמעו את האינקום. אוקיי. תודה. בנפח, אותו דבר. רק עם 10 בשלישית, כן? כאילו, לא 10 בשלישית, מכפילים בחזקת 3. אחרי שעושים את ההמרה, נכון? פה עשינו המרה ואז שמנו בריבוע, כן? אז עכשיו בנפח אנחנו נעשה את אותה המרה ונשים בשלישית. אוקיי, כי נפח זה בעצם, יש לנו גם עוד, תמיד אני גרוע בצורות מבינים, יש לנו עוד יחידה, נכון? אורך? פשוט המים שממלאים את ה... כן. אורך?
כל אחד מהם זה מטר, כפול מטר, כפול מטר, נכון? מטר בשלישית, בסדר? מה יש לנו ב... יש לנו 6,000 סנטימטר בשלישית למטר מעוקב. מטר מעוקב. וככה קוראים ליחידות של נפח. מטר רבוע, נכון? אותו דבר. כן, זה אותו דבר, כמו שראינו קודם, פלוס בשלישית. 6,000 כן, אז יש לנו 6,000 סנטימטר בשלישית, כן, אז 6,000 כפול, אנחנו רוצים לעבור ל-10 במינוס 2 בשלישית, אוקיי? 10 במינוס 6 מטר בשלישית. עכשיו אני יכול לשחק עם המינוס 6. עכשיו אני יכול להזיז את המינוס 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, אוקיי? אוקיי? ואז העלמתי את ה-10 ברזקת מינוס. כן, יש שאלה שם בסוף. למה לשחק עם זה? אמרת שאם אין 0 לפני הנקודה, אפשר להשאיר את זה ככה. אפשר, סתם רציתי להראות את זה, אוקיי? לא חייב, אפשר להשאיר את זה ככה. מה זה להשאיר את זה ככה? כפול 10 במינוס 6, כן. נראה לי זה מה שבלבל אותכם מקודם. זה כאילו, זה בסופי ש... כן. כן. זה פשוט כאילו להגיד, הנה, זה 0.006 מטר בשלישית. אפשר להגיד, זה 6,000, 10 במינוס 6, מטר בשלישית. הבנת? תלוי איך בא לך להגיד את זה. כן. כן. זה מה שכתבתי שם למעלה, אנחנו עומדים ביחידות MKS, מטר, קילוגרם, סקנד. זה יחידות בסיס שלנו. אני אגיד לכם, עכשיו אנחנו נמיר יחידות של קמ"ש. אוקיי, זה בדיוק השאלה הבאה. אז אמירו 90 קמ"ש, אוקיי? 90 קמ"ש, קילומטר אאואר, אוקיי? רוצים לעבור למטר בשנייה, מטר בשנייה, נכון? מטר לשנייה. נעבור למטר לשנייה. מטר לשנייה. בסדר? זה גם ככה אתם תראו, זה יחידות של מהירות. מחר? תראה לי? נתחיל לדבר על גדלים של מהירות, מהירות, מרחק ותאוצה. אוקיי? נראה לי. מחר, או מחתן. אוקיי? אז אתם תראו הרבה את היחידות האלה. מטר לשנייה. בסדר? ואנחנו רוצים לעבור ממטרים מקילומטר לשעה, למטר לשנייה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה, נכון? זה 90, נשאר אותו דבר, כפול 10 בשלישית, נכון? אבל לחלק, נכון? לחלק, לא. כמה שניות יש ב... 3-6. כמה שניות יש בשעה, אוקיי? רגע. פשוט לחלק ב-3.6. אוקיי, אז אתה אומר בעצם שיש לך מעבר אופטור לשנייה. אוקיי, קיבלנו 25 מטר לשנייה. כי כמה שניות יש לי בשעה? 60 שניות בדקה, 60 דקות בשעה. זה 60? עד כאן יחידות, זה בסדר?
שראינו? בחילוק? פה לא עשיתי איזה הליכה ימינה-שמאלה, פשוט אני יודע שזה ניצום פשוט. כן, אפשר להגיד. עכשיו שאלה? כן. בדלת, למעלה. כן. יכול לקחת את הנקודה 3 ימינה פשוט ולכתוב מטר במקום קילומטר? ממש בהתחלה כאילו, אם נסתכלים על התרגיל. פה? לא, שמאלה, עוד שמאלה. פה? שמאלה. לא, שמאלה. פה? כן, לקחת את זה 3 קדימה ולכתוב M במקום קילומטר. לא, לא, לא. זה בדיוק מה שניסינו לעשות. זה בדיוק מה שאנחנו עושים, אנחנו אוכלים את היחידות. אוקיי? אתה צריך את היחידות לשים בריבוע. עוד שאלות? מה זה, מה קורה פה? הוא רוצה להיכנס. יחידות, סיימנו. עוד שאלות? בית, שאלות? יש יחידות מידע בשטח שאותם אני יודעת מעלות בריבוע, או שזה לפי השאלה? אני יודעת בשטח, מה נטע? בשאלה אומרים לך, כאילו, אם הנתונים הם בסנטימטר בריבוע, אז יגידו לך סנטימטר בריבוע, ואת צריכה להבין שאת צריכה לעבור למטר בריבוע. לא משנה אם שאלה בסנטימטר בריבוע. אז אנחנו עוברים לשאלה 2 באותו קובץ. אוקיי? נתון משולש ישר זווית מעל מעריך הצירים. שאורך היתר שלו 10 והזווית החדה היא 53 מעל ציר X שלילי. אוקיי? אז דבר ראשון שאנחנו עושים זה לצייר. אוקיי? אנחנו מציירים מערכת צירים. X, Y, ונתנו לנו איזושהי זווית חדה. אוקיי? ואמרו לנו שזה 10 מטר. אוקיי? זאת הזווית, אלפא. אלפא. 53.13, וה-R שלנו נתנו אותו להיות 10 מטר. אוקיי, אז עשו לנו חיים קלים, השאירו את ה-R במטרים, אם היו נותנים אותו בסנטימטר, היינו צריכים לעבור לסנטימטר, אוקיי? כאילו למטר, לעבור מסנטימטר למטר, וא' היה באמת סרטטו את המשולש, אם נסרטט, אז יש לנו זה RY וזה RX. המשולש שלנו בעצם בהגדלה RY R מהו הניצב על, שנמצא על ציר ה-X? איך נמצא את הניצב על ציר ה-X? אז מה שאני אעשה, אני אכתוב את זה בשיטה כאילו ארוכה, בדרך הארוכה, כדי ללמד את הטכניקה. מי שרואה את זה מהר יכול לקפוץ, אבל שיהיה לכם מסודר את הטכניקה, שכל פעם תוכלו לחזור לזה, בסדר? זה כאילו ייקח לי קצת זמן, אבל פשוט שיהיה לכם, את זה מסודר וברור. אוקיי?
אז יש לנו, הזווית שאנחנו עובדים איתה, היא בדרך כלל הזווית הזאת, נכון? נקרא לתטא, אוקיי? אז בעצם יש לנו R 10 מטר, תטא זה בעצם 180 פחות אלפא, בעצם 180 פחות 53.13, אוקיי? קיבלנו 126.87, אוקיי? ו-Rx, הניצב שנמצא על ציר ה-X, יהיה 10 קוסינוס תטא, אוקיי? זה יוצא 6, 10 קוסינוס 126, 87, יוצא מינוס 6 מטר, אוקיי? למה מינוס 6? כי אם היינו הולכים על הציר, אז היינו נמצאים במינוסים. ככה ריבלתי את המינוסים, כי אם הייתי עושה קוסינוס לזווית הקטנה, אז הייתי מקבל פלוס 6, אז הייתי צריך... למה אתה עושה את החיסור שאתה 180 שואלים רק על המשולש, כאילו, מה זה מעניין לך? שאלו מה הניצב, הנמצא על ציר ה-X, לא שאלו מה המשולש. בדיוק, אתה אומר שפה זה לא נתחיל, אתה לא תחשב ב... בוא תנסה רק על המשולש. למה? אני רוצה לדעת את הניצב על ציר ה-X, על ציר ה-X הוא במינוס 6. לא, אבל הניצב הוא שאלות. הניצב הוא 6, אני מסכים. כן, זה מזוויע. שאלו מה שפה ספציפית זה לא מנהל. לא שאלו את האורך, שאלו מהו הניצב. הניצב הוא במינוס 6. אם אני אומר לך, שים לי את הנקודה, אתה צריך לדעת שהיא במינוס 6. אתה רוצה לעשות את זה, להגיד 6 ולשים פה, לשים את זה במינוס? אין בעיה, הכל טוב. למה השתמשת בתטא במקום ב-53? כדי להראות לכם את זה באופן... אין צורך, זה לא משנה. אני מבין שאתה אומר שאין צורך, אבל אני עושה את זה בצורה שהיא שיטתית, כאילו... אחר כך יבואו לך ברביע ההוא, יבקשו ממך את הזווית האמיתית, אוקיי? כאילו, יבקשו ממך את הזווית, תבוא את זווית מפה, אז אתה אומר זווית במינוס, או שאתה אומר זווית מתחת לציר ה-X, לא אומרים זווית במינוס, אתה מבין? תכף נראה שאלה, תקבל זווית במינוס, אוקיי? אתה יכול להגיד אותה או בגודל שלה, נראה את זה בשאלה הבאה, לא, אני עושה... RY? אז זה 10, קוסינוס תטא. כאילו מעטיף את המשולש בציר החיובי. כן. נקרא לזה איזה שטח. קוסינוס תטא, סינוס תטא, אוקיי? זה 10, סינוס. 126.87 שווה... נוצרנו את שני ה-R. הבאה, שאלה שלוש באותו עמוד, תמתן עם המשולש. משולש ישר זווית על מערכת צירים, הניצב שעל ציר ה-X הוא 16, והניצב השני הוא מינוס 12. בואו נצייר. ברביע השני.
ברביע הרביעי. למה? יש לי, אני ניצב על ציר ה-X הוא 16. ואני ניצב על ציר ה-Y אני מתכן. אז אם נסרפת את המשולש, זה מה שקיבלתי, אוקיי? שואלים אותנו, אחד, מהו היתר? נסרפתנו. אז בואו נראה, תטא זה זה, נכון? זאת על. האמת שזה נתון בסנטימטרים. למה ציירת את המשולש הפוך? למה הפוך? זה לא אמור להיות המשולש על גבי הציר. נתנו לי אותו ב-16 ומינוס 12. אבל למה זה לא על גבי הציר עצמו? למה אני לא ציירתי אותו פה? איך אני צייר אותו פה? למה? תעביר אותו בין השמינוס 12 לשם. פה? למה אמור להיות היתר? למה המשולש הזה? למה הייתה כבוי ולא את היתר? ככה אמור. אני רוצה למדוד זווית ככה, נכון? אם אני אמדוד את זה, איזה זווית אני אמדוד? אני רוצה למדוד זווית מראשית הצירים. אבל כתוב שהמשולש על המערכת. נכון? ה-X על המערכת, ואז אני מוקח וקטור מ-Y. בסדר? אם זה... תראה, אם זה ככה, אני לא יכול למדוד זווית מציר ה-X. נכון, נכון, בסדר. בסדר? נדנו לנו את זה בסנטימטרים. וצריך לשים לב שבמקרה הזה, בגלל שהשאלה עוסקת באורכים של סנטימטר, אני יכול להישאר בסנטימטר, אוקיי? לא חייב להעביר את זה ל-10 במינוס 2, כן? כי ישאלו אותי על הזווית וישאלו אותי על האורך של היתר, אז אני יכול לחשב את הכל ולהגיד, אוקיי, זה בסנטימטר, בסדר? או בסוף להגיד, להכפיל ב-10 מינוס 2. חשב את הכל. מתי אני אוכל להעמיר את זה? מתי תבחר להמיר את זה? אם יש ערבוב. אם נגיד נתנו לך אחד במטר ואחד בסנטימטר. אתה חייב לעבוד באותם יחידות. אסור לך לעבוד שאחד במטר. מה? לא יגידו לך, תעביר את זה. לא יגידו לך, אתה צריך לדעת לאן להעביר. משנה במה אני אבחר או סתם אני... האמת שזה לא משנה במה תבחר. אוקיי. אז היתר... לפי משפט פיתגורס, נכון? זה שורש של Rx בריבוע ועוד Ry בריבוע. וקיבלנו שורש של 16 בריבוע ועוד 12 בריבוע. ושורש 400. ופלוס מינוס 20. אורך היתר הוא חיובי, אז אני מבחר פלוס עשרה. אוקיי, אנחנו רוצים למצוא מהי הזווית. זה היה זה. א' היה הציור. רגע, מה זה ראה? אוקיי, מה? סלטור? לא, בסדר, ממש לי כבר בסדר. אוקיי, אז טנגנס אלפא, זאת תהיה אלפא, אמנתי את אלפא, טנגנס אלפא, ב-RY, אוקיי, RX. הניצב שממול, אוקיי? חלקי הניצב שליד, בסדר? אם מחר רוצים את אלפא הזאת, לא יודע, מאיזושהי סיבה, כן? אז... זה יהיה Rx חלקי Ry, אז אל תזכרו שזה Ry חלקי Rx, אוקיי? תזכרו הניצב שממול,
חלקי הניצב של ליד. בסדר? אני אומר שלא טוב לזכור RY חלקי RX באופן קבוע, כי זה תלוי מי אלפא. אלפא מוגדרת להיות, טנגנס אלפא מוגדר להיות הניצב שממול, חלקי הניצב של ליד. אוקיי? אז במקרה הזה זה RY חלקי RX, אבל אם מחר אני רוצה את הזווית הזאת מאיזושהי סיבה, אני לא יודע למה, אוקיי? אז אתה צריך לדעת שזה RX חלקי RY. תודה. למה זה לא... כי אורך יתר הוא אורך חיובי. ובכללי אנחנו נעבוד עם אורחים, כמו שאמרו פה מקודם, נבחר את החיובים. זה לא שמיתמתי את האורך על הציר, ואז יכולתי לתרץ את המינוס באיזושהי מטלה. אוקיי, אז יש לנו מינוס 12 חלקי 16. אוקיי, אני רוצה להראות למה. אוקיי, בסדר? למה בחרתי את זה ככה? מינוס 36.87, אוקיי? וזה אומר שקיבלתי מינוס מתחת לציר. עכשיו, בזכות הציור אני יודע להסביר מה זה המינוס הזה. אם הייתי עושה את זה בערך מוחלט, הייתי מקבל פלוס, אוקיי? 36.87. ואז היית בא ואומר לי, תשמע, זה הזווית הזאת. אבל זה לא, זה זווית הזאת. אוקיי, יפה. אז הדרך לענות על התשובה, בדיוק אתם רצים קדימה, זה להגיד או לא משאירים זווית במינוס, להגיד או 36.87 מתחת לציר ה-X, או לעשות 180. הם שואלים אבל מה הזווית במשולש? הם לא שואלים מה... לי כתוב מה הזווית? ההתחלה זה נתון משולש של זווית, ואז הם שואלים מה הזווית. כן, אבל אנחנו על מערכת צירים. בסוף אנחנו נעשה את הדברים עם מערכת צירים. זה השאלה, זה ביחס למשולש או ביחס למערכת צירים? כי בתוך המשולש עצמו... אני מבין אותך, אבל בסדר. אתה הבנת, נכון? לא, אני שואל בקטע של... למה אני לא יכול להגיד רק 36.87? אנחנו לא כל כך מתעסק עם משולשים סתם, אנחנו נעשים דברים על מערכות צירים. אוקיי? או 360 פחות 36.87, ואז מתאמרים שתטא היא 323.13 לתטא. על המדף ועל המתטא. אז זה קביל וזה קביל. סמן אותו בלב. למה היא אמרה לעשות את הדבר הזה עם ערך מוחלט? אמרה לעשות את זה עם ערך מוחלט? כן, כדי להגיע ל... אתה יודע איך אתה רציר, אתה יודע שאתה רוצה מינוס. אין בעיה. כאילו, אתה יודע את הציור, אבל... אם אתה זוכר ואתה יכול לעשות את זה, עשה לי. אם יש לך ציור, יהיה לך הרבה יותר קל. בלי ציור, אם אתה עושה את זה בלי ציור, אתה עושה ערך מוחלט, אתה תיתן תשובה לא נכון. עקרונית, אם אתה מכיר את המספרים שיש לך אני אפשר רגע, אני לא רוצה לשמוע אותו כדי מדברים. עקרונית, אם אתה מציב בדיוק את המספר מרק, אתה יודע בדיוק איך אתה תיכנס? כן. כן, ראית? קיבלתי מינוס 36.87. מה זה מינוס? זה תמיד מתחת לציר ה-X. אוקיי? אבל אם אני אחראה לך מינוס ומינוס, והיית מקבל את המספר רגע, זה... אם היה לי מינוס ומינוס? אם הייתי מקבל מינוס ומינוס, אז הייתי מקבל פלוס, הייתי מקבל זווית פה, זה בסדר. כן, מינוס ומינוס זה בערך מוחלט ולבד. מינוס ומינוס הרבה יותר קשה. מינוס ומינוס הייתי מקבל פה. אבל אתם עכשיו, אתם תקבל פי בכל דלית, פי בכל שם, לא? תורי אמרה שבמקרה הזה אתה בוקר את הראשון, אתה שמישה. נכון, כן. אז אתה עדיף לצייר את זה.
תמיד הדלת נוצרת. פשוט מה שאני מנסה להבין, זה למה אם ליטר עושה דבר חובה, שזה לא בטח קר לעשות ככה, אבל יש פה משהו שכנן. אני לא יודע. כל הדנטה שלו יהיה לך מינוס. שאלה 4. בסדר, יש עוד שאלות על הנושא הזה? אנחנו נשאל. שאלה 4. לכן היא מופיעה, מטוס טס בגיוון ציר X חיובי ובגיוון ציר X מלי, Y שלילי או משהו כזה. שאלה 4, כן, כן. אני מופיע עם איזה... אז יש לנו מטוס טס, אני אקריא את זה מסכם, מופיע כתוב עם צפון, דרום, מזרח, מערב, מטוס טס 10 קילומטר בכיוון ציר Y חיובי, אחר כך 20 קילומטר בכיוון 60 מעלות, אחר כך 30 קילומטר בכיוון ציר X שלילי, ואחר כך 40 קילומטר בכיוון ציר Y שלילי. אוקיי? מה עם רכיבי X ו-Y של כל אחד מהווקטורים? אוקיי? אז יש לנו 10 קילומטר, נכון? בכיוון Y חיובי, נכון? אז זה פשוט... רגע, אנחנו הכל פה בקילומטרים, נכון? זה פשוט לעלות לרמה. כן, אז... זה נקרא לזה RA, כן? זה 10 בציר Y, נכון? אוקיי, אני אעבוד ביחידות של קילומטר. אז 10 יחידות... תסבירה מה זה Y כובע? לא. Y כובע זה... זאת אומרת יחידה אחת בכיוון Y, אוקיי? Y כובע זה אומר יחידה אחת בכיוון Y. אני מתקדם עכשיו 10 10 פעמים יחידה אחת בכיוון Y. אז כמה אני מתקדם? 10 על ציר ה-Y. פשוט... מה? לא, הבנת? כן. אז אנחנו נסרטט את זה בסוף. סבבה. אז הרכיב X ו-Y של כל אחד מהווקטורים של RA, אז יש לנו רק 10 ב-Y, נכון? אחר כך יש לנו 20 קילומטר בכיוון 60 מעלות. אוקיי, כיוון 60 מעלות? כן, זה פלוס Y. אז 60 מעלות זה יהיה מפה, נכון? 60 מעלות, פותח 60, זאת הזווית 60, כן? אז זה אומר שיש לי, זה A, R, B. זה נראה כאילו יותר מ-90 מעלות כמו שעשית. זה...
פה? תכסי אותי בעיה הזאת. זה 60 מעלות מפה. זה 600. 60, אוקיי? RB, אוקיי? אז יש לנו, אנחנו יודעים ש-RB יהיה R. קוסינוס. תטא, אוקיי? X כובה, בכיוון X, בסדר? ועוד R. סינוס תטא, בכיוון Y, נכון? אני מתכוון, אני מתקדם. עכשיו נציג את זה, כן? יהיה 20 קוסינוס תטא בכיוון X ועוד אני מתקדם 20 סינוס תטא תטא בכיוון Y, כן, נכון, אפשר להציג את זה ברצפים מספרים. אתה מפרק כל משפט? ואיזה R זה? אני עכשיו הולך לעשות אחר כך טוב, לא שאלו את זה פה, בשאלה שלי היה כתוב גם איפה הוא נמצא בסוף, אז אני צריך לעשות RA ועוד RB ועוד RC בסוף, נכון? תהיה לי... אני מפרק כל מקטע לבקטור, להתקדמות, נכון? מה שהיא ביקשה מקודם, נעשה את זה. כן, אני מתקדם לכיוון X, זה מציין שאני מתקדם לכיוון X. כלומר, לא על ציר X, אבל לכיוון X. כן. זה בשביל שיהיה חלק מושג, נכון? זה לא אומר לשאול. כן. אוקיי? אז אנחנו עושים ככה, נכון, 10. אחר כך אנחנו מתקדמים ל-RH. אנחנו מתקדמים RB. כן. ואחר כך אנחנו מתקדמים... נכון מאוד. ואנחנו מתקדמים... 30 קילומטר בכיוון שלילי, אוקיי? תסביר, אתה מרסי? 40 קילומטר בכיוון... סליחה, 30 קילומטר X קילומטר. סליחה. לא הבנתי למה... אתה יודע למה פשוט? לא, תראו את זה פה. 30 קילומטר בכיוון X שלילי. כיוון שלילי. כיוון שלילי. לא, אצלנו זה כתוב 30 קילומטר בכיוון ציר X. אם זה כתוב לכם ככה, אצלי כתוב פשוט באמת שלילי, אז אין בעיה. זה לא פרק. אני עושה ככה. ואז 40 Y שלילי. זה, 40 Y שלילי, אז אנחנו בסדר. אוקיי? בדיוק, ששמת את ה-RB כבר עשית את ה... בדיוק, אני עכשיו יודע איפה התקדמנו. אוקיי, בסוף, כשאני ארצה לדעת איפה הוא... כן, כי שאלו אותי שאלה ואז קפצתי קדימה. אוקיי, שאלו אותי למה אני כותב RB ומה זה RA. מההתחלה. נתנו לנו תיאור של איזושהי בעיה, בסדר? אמרו לנו מתקדם ככה וככה ואחר כך ככה וככה ואחר כך ככה וככה. כל התקדמות כזאת אנחנו צריכים לפרק לוקטור, אוקיי? אז בהתחלה אמרו, אני מתקדם 10 קילומטר בכיוון Y חיובי. מה זה 10, מי זה ההתקדמות הראשונה? אני קורא לזה RA, סימון. אתם קוראים לזה R1, אתם רוצים קוראים לזה... אתה מעבר את זה מ-10 קילומטר לכמה שזה... אז זהו, זה מה שבדקתי, כל השאלה מדברת בקילומטרים. אני יכול להישאר בקילומטרים, אוקיי? בסדר? לא הרבבו, לא אמרו לי שהוא נע אחר כך, הוא עושה את זה במהירות של... 25 מטר לשנייה, ואז אני חייב להתחיל לעשות המהות. אוקיי? אז אני רוצה לדעת איפה הוא... אני רוצה לדעת מה הוקטור התקדמות הבא. הוקטור התקדמות הבא אומר לי, אתה מתקדם בכיוון של 60 מעלות, 20, נכון? 20 קילומטר, אוקיי? אז רגע, יש לי 60 מעלות. 60 מעלות זה לא... על ציר אחד, זה על שני הצירים, אני חייב לפרק את זה לוקטור, אבל המקטע השני אני פשוט קורא לו RB, ובסוף כשאני ארצה לתאר את כל התנועה שלו אני אגיד אוקיי זה RA ועוד RB ועוד RC ועוד RD, בסדר? מה זה למה? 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 למה?
לא, RB לא שווה להם. איפה הוא נמצא בסוף התנועה? איפה הוא נמצא עכשיו בבסיס של... כי זה מה שהוא עושה. אם הוא מתקדם RA, ואז RB, ואז RC, ואז RB, אז איפה הוא נמצא בסוף התנועה? RA ועוד RB ועוד RC ועוד RB. מה, RB? לא, לא B. איפה הוא נמצא בסוף התנועה? אבל איך אתה הגעת ל-RB הזה, למשפט שלך של... יפה. זה מה שהתחלנו להסביר. אוקיי? RB, אוקיי? זה אמרו לי שהוא מתקדם 20 קילומטר בכיוון 60. מה זה בכיוון 60? זה אומר 60 מעלות מציר ה-X. אוקיי? אז זה אומר שאני צריך להתחשב בזווית שהוא הלך. אני לא יודע לדבר מה זה 60 מעלות בכיוון ציר ה-X. אני יודע לדבר ציר X, ציר Y. אוקיי? אני כמו רובוט, אני זז ככה וככה על המערכת צירים. אני לא יכול לזוז מה לעשות. בסדר? זה היה ברור מה שהסברתי או שעוד פעם? למה RB הוא קוסינוס תטא ועוד סינוס תטא? כן. כי כשאני רוצה להגיד כמה הדבר הזה, היתר, אוקיי? אז אני מתקדם על ציר X ככה, ועל ציר Y ככה. אם אני צריך לפרק את זה, את היתר, לרכיבים, אוקיי? X זה קוסינוס תטא, ו-Y זה סינוס תטא. אוקיי? R קוסינוס תטא, ועוד R סינוס תטא. זה ההתקדמות שלי על הצירים, כי אני יכול לדבר רק בהתקדמות על צירים. אני לא רואה להתקדמות מרחבית, אוקיי? בסדר? עוד שאלות? כן. אני לא שומע, דברי קצת את זה. למה אתה מחבר את ערכי X וערכי Y? אני לא מחבר את ערכי X וערכי Y, כי... שימי לב שאני רק מציין שזה מהתקדמות על X והתקדמות על Y. בסוף כשאני ארצה לדעת איפה הוא הגיע, אני אחבר רק X ורק Y. בסוף. כן. מה שהיא שאלה. עכשיו אתה הולך לחבר בין ערכי ה-Y? אם אני ארצה לדעת את המיקום הסופי שלו, אני אחבר את כל ה-Y ואת כל ה-X. אוקיי, אז בואו נרשום את RC ו-RB, נכון? אז RC. אוקיי, אז RC, אמרנו זה 30 X קובע, נכון? ו-RB. זה מינוס 40 y קוב. אוקיי? לא, זה בדיוק בשאלה שלי, זה מה שלא הבנתי. כי למשל ב-RB, בערך של ה-Y, כבר שם זה צריך להיות כאילו מחובר עם הרכיבים, לא? ב-RD? למשל ב-RD, בערך של ה-Y שרשום 20 מינוס 60, אז זה צריך להיות התשובה ועוד 10, לא? לא, זה RB, אני לא... זה ועוד הוקטור הקודם, זה רק הוקטור, לא, הוקטור RB, ככה הוא נראה. זה הוקטור, אבל אחרי זה, ברכיב של, כאילו, בציר ה-Y, הוא כאילו... בסוף, כן, הוא התקדם הכל. עכשיו אני ארצה לדעת לאן הוא הגיע, מהו הוקטור השקול, אוקיי? R total, אוקיי? אוקיי, אז זה יהיה RA ועוד R... ועוד RC ועוד RC ועכשיו אני אחבר את כולם, סבבה? אני אחבר את כל ה-X'ים בנפרד ואת כל ה-Y'ים בנפרד, אוקיי? אז אני מקבל, יש לי 10 ועוד 20 קוסינוס 60, קוסינוס 60 זה חצי או שזה המספר המגיע? זה כבר 10. אה?
מה? הקושי נוסף נגיד? אה, זה המגיל? קושי נוסף נגיד? לא, עשינו את זה חצי. זה חצי. אז זה 10? אה, סליחה. אבל אנחנו בוואט. 10X, קודם. כן, אז קיבלנו סך הכל 40 בציר X, נכון? אוקיי? ופה קיבלנו... לא, כן, אבל... מינוס 12.68. אוקיי, אז 10 מינוס... מינוס 12.68. בסוף. כן, מינוס 12 נקודה 68. אוקיי, אז כנראה ירדנו עוד. מה? תגיד את הפלוס. זה הפלוס? לא, לא. זה אומר שאני אהיה פה. כן, נגיד, ופה, כן? אז זה כאילו, עשית קו, כאילו, תתקדם, תתקדם, תתקדם לראות את הפסיק הזה, נקודה. כן, הבנתי לך. אפשר להציג את זה ככה, אפשר שאלה? אולי אחר כך, אולי עשיתי לכם קפיצה לסמסטר א'. למה ארטי זה המשך של ארטי? למה לא סגרת את שם? למה יצאת שם עוד... למה המשכת את ארטי? מה? את ארטי, למה המשכת? אה, כי פשוט זה יותר ארוך, אני ציירתי לא טוב. ציירתי... לא תשומת. כן. מה הקטע של הכובע? הכובע זה אומר, התקדמתי בכיוון הבסיס שלי, מספר יחידות מסוים. כובע זה אומר יחידה, יחידה אחת. X, כובע, אומר אני מתקדם צעד אחד ב-X. גודל היחידה, גודל היחידה שלך היא 1 קילומטר, קדמת 1 קילומטר. אפשר לעשות ככה, X כובע. כן. אם אתה רוצה להיות... למדנו. למדנו נקודה שצריך לחבר את ה-X'ים ולחבר את ה-Y. נכון, זה מה שעשיתי. נכון, אבל זה לא יוצא אותו דבר אם אתה עושה, אם אתה מחבר 20 קוסינוס 60 ו-30 קוסינוס 60, זה לא יוצא 40. כי הוא מפרק את ה-X'ים. למה? אני עוד 30 דווקא. לא, אני עוד 30. קיבלתי רק X'ים ורק Y. נסה לך, נראה. אבל לא חיברתי את כל ה-X'ים ואת כל ה-Y. אני לא מחבר אותם ביחד. קיבלתי את כל ה-X'ים. ה-C שלך, אתה צריך לחלק אותה ל-X ו-Y, בסדר. למה? יש 30 רק ב-X. זה לא גדול בו. לא, זה אחר כך 30 קילומטר בכיוון אקסקלוסיבי. כן. לגבי ה-Y זה פה אמרו לי בקהל, אני לא יודע, אני לא בדקתי. אני סומך עליכם. בסדר? כן, לא צריך לכתוב. רוצים תכתבו מילולית במקום הכובעים שלי. אוקיי? ארבי. ארבי זה, אמרו לי, התקדמת 20 קילומטר, אבל בזווית מסוימת, בכיוון שהוא לא ישר, רק על אחד הצירים. אז אני צריך להגיד כמה התקדמתי בכל ציר. איך אני עושה את זה? אני בונה את המשולש ישר זווית עם הזווית הזאת שנתנו לי, אוקיי? אני יודע שזה היתר, ואז הרכיבים במשולש ישר זווית, כן? זה... אם זה המשולש ישר זווית, אוקיי? אז Rx שווה R קוסינוס תטא, ו-Ry שווה R, R-Y שווה R סינוס תטא. אוקיי? בגלל שזה לא... נכון, צריך למצוא את ה...
זה נקרא ההיטל של זה על ציר ה-X וההיטל של זה על ציר ה-Y. כאילו כמו, תחשבי, כמו הצל שזה עושה על ציר ה-X, נכון? אז הרכיב X שלו. נכון, כי אני רוצה לדעת לאן הגעתי בסוף. אוקיי, אז עכשיו שואלים אותנו מה הגודל של הוקטור השקול. אז R total, גודל, שורש של Rx בריבוע ועוד Ry בריבוע, זה אני עושה מהר, תראינו את זה כבר. קיבלנו 40 בריבוע, נכון? ועוד 12.6 בריבוע, שורש, שאני עושה כמה זה? 40 קילומטר, נכון? איזשהו מספר, עושים שיפט טנגנס, נכון? כמה בילה לנו? מינוס 17 וקצת. 57. אוקיי? כלומר, 17.57 מתחת לציר. בסדר? אם אני רוצה לעשות את זה בזווית החיובית הזה, 360 פחות נכון? בול. טוב, בוא נעשה לכם תרגילים. עכשיו התרגילים הבאים זה מהספר הזה, אתם רואים אצלכם בחוברת, זה ספר של סירס. ומתחיל מ... נראה לי שהמראות כבר מיצינו, אז אנחנו נעשה תרגילים קצת יותר מתקדמים. את 32... יש שאלות? אני שומע שיש שאלות, שאלו אותי. יש שאלות מהבית, שומעים אותנו שם? שומעים את הבית, כן, מה השאלות? בחיבור קודם של הוקטור השקול, אז זה נראה כאילו פספסת משהו, כי הרי יש לנו פעמיים וקטור שהערך של ה-X שלו הוא 40. למה פעמיים וקטור שהערך X שלו 40? כי גם אחרי שהתקדמנו בכיוון החיובי של ציר X, הגענו ל-40, וגם כשהתקדמנו בכיוון השלילי של ציר Y, יש לנו ערך של 40 ב-X. לא הצלחתי להבין אותך. אנחנו התקדמנו סך הכל ב-RB וב-RC, זה שני הוקטורים שקידמו אותנו בציר ה-X, אוקיי? אני מחבר את שני ההתקדמויות האלה. קיבלתי 40. אם לא התקדמתי בציר X, אני לא מחברת את הוקטור הזה? יש לנו 4 וקטורים, וחיברת שתי ערכי X. נכון, כי קיבלתי 0 ברכיב הראשון ב-A, היה לי התקדמות 0 בציר X, ב-A. ובווקטור הרביעי יש לך ערך לציר X, פשוט לא חיברת אותו כי הוא לא התקדם באיזשהו אופן? אין לי, בווקטור הרביעי אין לי ערך בציר X. הווקטור עצמו הרביעי, RD, הוא רק ב-Y, אוקיי? זה שבשקול כבר הייתי מקודם מספר קילומטרים מסוים ב-X, זה נכון, אבל אני אראה את זה בשקול. כשפירקתי וכתבתי את וקטור B, RD, לא היה לו התקדמות ב-X, סבבה? לא היה לו התקדמות, אבל כי הנקודה על מערכת הצירים יש לו ערך לציר X. נכון, אבל זה RD, RD הוא וקטור במרחב, הוא לא קשור לוקטור, הוא קשור לוקטור הכללי, אבל הוא עצמו, כן? הוא רק התקדמות בציר Y. אבל אז הוא מוריד את הזווית.
אוקיי, מה הבעיה? אני לא מבין את הבעיה. אז למה לא הוספת אותו בחיבורים, את הערך שלו, של ה-Y, שהוא יורד 40? נכון, משפיע ב-Y, הוספתי אותו ב-Y. שאלה על ציר X. אוקיי, בתרגיל 32 בספר, כאילו זה בפרק אחד, אני לא בטוח באיזה עמוד זה אצלכם, אולי זה בשני או בשלישי, תסתכלו, יש, זה נקרא 32, ומבקשים חשב את רכיבי ה-X וה-Y של כל אחד מהווקטורים. אתם רואים את זה? 1.32? כן. כן, נראה לי. אז אני עושה את A, ואתם בבית תמשיכו את C ו-B, אז A... A פרטי מעלה, אבל לא... אתה צודק. זה 12 מטר. כן, 12 מטר. מה נעשה עכשיו? יש לנו פה 37. אוקיי? זאת הזווית שנתנו לנו, ואנחנו יודעים שאת הזווית שמודדים זה תטא. אוקיי? אז קודם כל נמצא את תטא. תטא היא 90 מינוס 32.7, זה 53, זה 37 בלי 2. אוקיי, אז זה 53. זאת תטא, אוקיי? ועכשיו כשאני רוצה למצוא את רכיבי ה-X וה-Y, אני כותב AX, כן? זה בעצם הגודל של A, נכון? קוסינוס תטא, כמו שראינו קודם, כן? כמו מה הצל ש-A נותן על ציר ה-X, זה הקוסינוס, אם אני אמנה פה משולש, משולש ישר זווית, ו-AX ו-AY, אוקיי? אז A, קוסינוס תטא זה ה-X, אוקיי? אגב, כמו קודם עם הכובעים, אז עוד איך לרשום את זה, AX, כן, הייתי יכול לרשום RBX, כן? RBX זה 20 קוסינוס תטא, קוסינוס, מה היה שם תטא 60? זה RBY, כל אלה ששאלו איך אפשר לרשום. במקום הכובעים, נחליף את הכובעים. 20 קוסינוס 60. אפשר לרשום טיפה יותר גדול, כי מהבית לא רואים כל כך? בסדר, זה היה עוד... אני כותב את זה פה, בסדר? אוקיי, AX. אז אנחנו מקבלים 7.2 מטר. ו-AY, וגודל A, סינוס תטא. וחמש נקודה... מה? בסרטוט? זה לא משנה שזה לא עובר ברשת. כן, אבל... כן, בסרטיט זה תלת בנראה לי, כאילו... זה ממש לא נראה. זה תמיד יוצא. נראה ברשת. זה לא חשוב. הכוונה הייתה שהם ברשת. זה כאילו ממש מסתם חלק. טוב.
עוברים ל-1.33. אוקיי, אז ב-1.33 תמצאו את גודלו וכיוונו של הוקטור מיוצד על ידי זוגות הרכבים הבאים. נותנים לי AX בגודל מסוים, שזה 3.2 סנטימטר, אוקיי? ו-AY מינוס 5.15 סנטימטר. אני יכול להישאר בסנטימטר. אם רוצים גודל וכיוון, אז אני יכול להגיד, אוקיי, אני בונה את הוקטור בסנטימטר. זה מה שאני מוכן להגיד. אם בא לי להגיד, אני יכול... אם היו מערבבים ביניהם, אתה חייב לעבור למטר. אני יכול לעבור לעבור. אתה יכול לעבור לסנטימטר, אבל כן, אבל לא, אבל אם שואלים אותך על מהירות, אתה לא יכול לתת מהירות בסנטימטר לשעה, אוקיי? זה לא מקובל. אבל אתה יכול. גם אם זה נכון. כן. אם זה משהו מאוד מאוד גדול, אז תגיד את זה בקילומטר לשעה. יותר נוח. יש המספרים אומרים. כן. כן, ואם אתה, ואם יש ספק, אז תמיד מטר לשנייה, תמיד MKS, אוקיי? אם יש ספק, תמיד MKS. אילו אתם לא בטוחים לגבי סנטימטר, תעברו למטר, זה תמיד בטוח. אפשר שאלה רגע? בשאלה הקודמת שאמרו לנו למצוא את הגודל והכיוון, אז אני מניחה שאנחנו צריכים לצאת גם את הביט של RP? כן, נכון. רק תאורטית, מה אתה צריך לעשות? איך מתאים? לא, בסדר. מה קודם זה מימין? 17.57 מתחת לציר X. אז מה עשית בעצם? לקחתי את RY, חילקתי ב-RX טנגנט. לא, אולי סביב. איזה שאלה זו? אנחנו עושים את זה בדיוק עכשיו, גם פה. זה הקודמת עדיין. 2 או 4? כן. עכשיו אנחנו עושים את 33, אנחנו מבקשים את גודלו וכיוונו של הוקטור המיוצג על ידי זוגות הרכיבים הבאים, אוקיי? אז אנחנו מקבלים... ש-A גודל זה שורש של AX בריבוע ועוד AY בריבוע, זה יוצא שורש של 3.2 בריבוע ועוד מינוס 5.15 בריבוע שווה שורש 36.7625 שווה 6.063 סנטימטר, אוקיי? והכיוון יהיה טנגנס אלפא, כן, זה אלפא. מינוס 5.15 מינוס, לא מינוס, AY חלקי AX ומינוס 5.15 חלק ל-3.2 ומינוס 1.609 ולכן אלפא שווה מינוס 58.145. אז קטא, זו הזווית שאנחנו מדברים עליה, יהיה 360 מינוס אלפא או עוד אלפא במקרה הזה. 301, נכון? 855. אוקיי. ושאלה אחרונה.
אוקיי? יש התרדשות, שאלה אחרונה. שאלה 42. אוקיי, שאלה 42? אנחנו מסתיימים בגדול. 1.5 בגדול. אני משתדל לנו בזמן, התחלנו קצת באיחור, נראה לי שאנחנו נהיה בול. אגב, זה ידע שיש זמן לאכול שתיים, זה היה קר, לא היינו בטוחים. כן, כן, אתם אמורים לקבל הפסקת פלורנטה. עשית לנו את היום. אתם אמורים לקבל גם הפסקה קצת יותר גדולה ממנה, אבל... לא, היא פשוט לא עשית. היא אמרה לנו שהיא משתדלת. כן, כן, כן. אני משתדלת שהיא למרות שתשתובב רגע שאתה, אבל יודעים מה שתיים עשרה. זה בסדר, מקסימום גם אני מוותר על תרגיל אחד מפה, אתם תצטרכו להשלים בבית. לא כל השאלות שיש לי פה. אני כותבת לכם מה אתם צריכים לעשות. כן, כן. אוקיי, אז שאלה 42. חוקר נהרות נכנס למערה. ראשית עבר 210 מטר ישר מזרחה. 42. ראשית עבר 210 מטר ישר מזרחה, אחר כך 80 מטר בכיוון 60 מערבה, זה דומה לשאלה הקודמת שלכם, כן? מצפון, אחר כך 150 מטר בכיוון 45 מעלות מערבה מדרום, ולאחר שעבר מרחק רביעי לא ידוע, מצא את עצמו בנקודת ההתחלה. בשיטת הרכיבים מצא את ההעתק הרביעי בגודל וכיוון. אוקיי, אז עשו לנו פה סלט, כן? אבל בואו נקרור את זה בצורה שיטתית. אז יש לנו... בואו נעשה את זה בצורה קצת. כדי לדעת את זה פעם לדעות. אפשר עוד בשביל התרגיל את הדרום למעלה? אנחנו אז אמרנו, יש לנו 210, נכון? אז אם יש לי מערכת צירים, כן? אז אני מתקדם 210, זה סכמטי, כן? זה לא בתנה מידה נכון. אוקיי, אולי אני אעשה אותה למטה, יעלה וירד. הוא עולה אצלך? לא, אין לי מושג, אני עושה את זה on the fly. אוקיי, אז יש לנו 210. אחר כך אומר לנו 80 מטר בכיוון 60 מערבה מצפון. מערבה מצפון. מערבה מצפון? כן, כן, זה הכיוון. פשוט זה מערבה. אבל הזווית 60 היא זאת. נכון, בגלל זה 120. אבל הזווית 60 זה זאת, אנחנו נדבר על הזווית הזאת. אבל כשאתה הולך מצפון למערב אתה יורד, אבל אנחנו כאילו מלמעלה למטה שמאלה. אז אני אומר,
לא. כן, מערב המצפון. 60 מערב המצפון, צודק. הנה, בסדר? קצת לא מערב. כן. לא לחקור השאלות. כן, כן. החוקר הזה, זה לא בדיוק. לא, זה לא בדיוק. רגע, זה מערב המצפון. זה לא צפון מערב המצפון, זה צפון מערב. מערב המצפון זה למטה. כאילו אתה לוקח את ה-60 מעלות בין הצפון למערב. זה יוצא לך את הדבר. לא. לא. זה המערב. אחר כך 150 מטר לכיוון 45 מעלות מערבה מדרום. לא נשאר, זה לא מערבה. זה עכשיו ככה. נכון? זה 45. יש, הבנתי. ולאחר שעבר מרחק קרבי, ולאחר שעבר מרחק קרבי לא ידוע, מצא את עצמו בנקודת ההתחלה. אפשר שנייה שאלה? בסדר? כן, מה השאלה? כשמתקדמים, לא הבנתי את החלק הזה, כשמתקדמים מערב ומצפון, אז לא הולכים מהצפון לכיוון מערב, שזה למטה ושמאלה? אז אני לא, אני אומר, אני מתקדם מערבה מצפון, אז אני לוקח מהצפון, אוקיי, מערבה, וזה אמרו לי שזה זווית של 60. בסדר? אז אני אקח את החץ, יש לי את החץ צפון, נכון? יש לי את המרכז ויש לי מערב. אז אומרים לי, לך מערב או מצפון? אז אני אקח פה, הולך מערב או מצפון, לא משנה, יכול ללך עד לכאן, סבבה? אבל אומרים לי שהזווית שתהיה מכאן, מפה, הגזמתי, כדי להדגים הגזמתי. אז הזווית הזאת היא 60, נכון? ההתקדמות היא לא הוקטור עצמו? המערבה מצפון, אוקיי? ההתקדמות היא ה-20, או כמה שזה לא היה, כן, 200 ומשהו, 40 ומשהו, 100 ומשהו, לא יודע כמה. כפול הזווית הזאת, זאת ההתקדמות. אוקיי, תודה. עכשיו נפרק את זה ונראה את זה, בסדר? כן, אז יש לנו AX, אז יש לנו A, A הגודל שלו זה 210, אוקיי? ב-X חיובי, אוקיי? B, אוקיי? אז אמרו לנו, יש לנו B-X זה 80, נכון? איפה זה? B-X B, אוקיי, רגע, סימנתי פה גודל, B גודל זה 80, BX זה 80 קוסינוס 90, איפה ה-60? לא, זה לא. אם זה כמו שאמרת, סינוס, זה סינוס. סינוס 60. אוקיי? ו-BY זה 80 קוסינוס. אנחנו לא צריכים להתייחס לזווית כ-120? אפשר 120 ואז אנחנו מקבלים, אנחנו נקבל את המינוס פה. אני תכננתי לעשות מינוס אחר. בוא נכתוב על הצירים הזהים הזווית. A, B, B, B. אתה רואה 60, אתה רואה את זה, אתה רואה, לא רואים את ה-60. 60 מפה. אז למה עשית קוסינוס 60? אתה רוצה את זה קוסינוס 30? מה השלמה של 90 מעלות שלו? זה יהיה 150. 150, וזה, אתה יודע? יש מצב שתעשה את הציור קצת יותר גדול, או לפחות את הנתונים, כי לא רואים כל כך. אני כותב בדיוק את הנתונים, זה בדיוק מה שאני עושה. לא, על הציור התכוונתי.
אוקיי, אחר כך הלכנו D, יש לך נשישים בין הצפון למערב, C, להסיק את כל הזווית בשיר חיובים, מסיפת ה-90. למה זה זה ש-90? מצטער ש-45 קצת קטן, אוקיי? ובצבע אחר הלכנו את D. למה 150 ולא 120? זה 90 ועוד 60. מה? 90 ועוד 60 מציר ה-X, עלינו רק 90, העליתי ענף, לא העליתי 120. הזווית היא לא זאת, לא ה-60 הזאת, זה מה שהסברנו קודם. חבר'ה, אני מבקש להיות קשובים, אי אפשר להסביר את אותו דבר כל הזמן. כן, אבל לא שומעים אותך, אז אולי אפשר, בבקשה. תהיו קשובים, כנראה ששומעים אותי כי אתם מדברים איתי יפה. לא. זאת לא הזווית הזאת, אוקיי? דיסקסנו את זה הרבה זמן, שאני אומר שאני הולך מערבה מצפון, אוקיי? אז אני פותח, כן? ככה, אני הולך מערבה מהצפון, הצפון הוא כלפי מעלה, אני הולך מערבה, אוקיי? ואמרו לי שזה 60 מעלות יוצר. אז זאת ה-60, לא זאת. אם אתה רוצה 120, זאת אמורה להיות ה-60. אבל במקרה שלנו ה-60 הוא פה, אוקיי? לכן זה 100. עכשיו נראה לי זה, אתה הופך לי את זה. כן, עכשיו זה יהיה פה. כן, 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 ברגע שהפכתי, כן, אני רציתי לעבוד עם ה-60, בגלל זה הלכתי ללכת. כן, לא מגיע אם עברת לעבוד עם ה-50. עם ה-50 ביקשו שאני אשאר קונסיסטנטי עם מה שעשיתי בהתחלה. מה קונסיסטנטי? שאני עובד עם הזווית שאני פותח אותה מציר ה... עם המוסכמה. עם המוסכמה, עם תטא, לא עם אלפא, אוקיי? זה תטא. תטא היא 150, אלפא היא 60, תטא היא... 150. C. אוקיי? עכשיו תבינו למה זה בעיה עם המוסכמה הזאת, כי C עכשיו, מי יודע כמה הוא? C גודל זה 150, נכון? ו-CX כן, זה אמור להיות פשוט... אבל אם אנחנו הולכים לשיטה איזה 180, אם הולכים לשיטה אי זה צריך להיות כאילו אני מוריד את ה... אני מוריד 90, אז לוקח 45. כן, אז נתחיל להיות מסובך, אתה רואה, אבל נעבוד עם מה אור. מספק עוד שבה שאיפי זה סתם כאילו... כן, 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 אם תחל... אבל סתם לא, איך שאני רואה את זה, אני לוקח את ה-C ומוריד אותו לערבי השלישית, זה לא נכון הפעולה הזאת, ואז אני יודע שזה... למה לא נכון? לא, אני שואל אותך, נגיד ה-C, הורדתי אותו לערבי השלישית, ואז אני מוסיף 180. פה יש לך גם כן יש ערבית, נכון? וזה יהיה 60 ו-30, נכון? יש לנו 45 למטה. או יש לך 45. זה לא מי שרוצים. לא, הוא רוצה לקחת את זאתי.
נכון? נראה לי 45 פשוט מהרביע השלישי. כן, כמו שאמרת. אז זה 45 ועוד 45. כן. כן. שקט רגע, אני לא רוצה לשמוע אותו. לא יהיה יותר חשוב לנו לעשות כל וקטור בנפרד, לעשות לו ציר בפני עצמו, להוציא את ה-X וה-Y, לעשות פלוס ומינוס, ואז לעשות רק... זה מה שאני רציתי לעשות בהתחלה, ואז ביקשו ממני שאני אצטרטט. הבנתי, זה נראה לי יעשה פה סדר לכולם גם. זה מה שאני עושה, אבל עכשיו החלפתי את הזוויות בעקבות הסרטוט, אתה מבין? אני אכתוב את שתי התשובות, בסדר? אפשר להבין רגע מה הוא הציע? הוא הציע שאני פשוט אכתוב רק את הנתונים, ואז אני אחבר את ה-X'ים ואת ה-Y'ים ואקבל את מה שאני צריך לקבל. זה מה שאני עושה גם עכשיו. נכון, אבל ברגע שאני עושה את זה עם הסרטוט, אני צריך להחליף זוויות. יהיה יותר קל למדוד את הזווית ככה, זה די אותו דבר, אבל... אני אעשה את שני הדברים, מי שירצה ללכת יוכל ללכת, מי שירצה להישאר רגע ונראה. אוקיי, ושואלים אותנו מה זה D? רגע, עשית את זה, עשינו 45 פלוס 180, אתה לא יודע? עשיתי את זה עם ה... כאילו, עם הכיוון השני, לא עם הפלוס 180. אוקיי, אז אנחנו יודעים ש... ש... A, X, ועוד... A, ועוד B, X, ועוד C, ועוד D, X, שווה ל-0, נכון? ואותו דבר... עבור y, y ועוד dy, ועוד cy, ועוד dy, ול-0, אוקיי? אז אנחנו יודעים ש-dx dx שווה למינוס של dx ועוד x ועוד c, נכון? לא, הבנתי, אבל הייתי תסביר לשאול למה זה דיוק. מה? הבנתי, מה זה דיוק בציור? מה זה דיוק? אבל למה את ההסכימה שלהם יותר מפיידית? למה הסכימה? אני יודע שאני בסוף חוזר לאפס, כן? אם אני חוזר לאפס, אז אני עושה... אני פשוט מעביר אגף את כל האחרים, ואז אני מקבל דיוק. אוקיי? דיוק הוא אותו. אוקיי? אז אחרי שחישבנו את כל אלה ודיברנו להם מספרים, אנחנו מקבלים זה, dy, ו... מינוס של 210 ועוד פחות 98 99.28 עוד 106 066 אוקיי? שזה הגיוני, אנחנו רוצים לקבל מספר כאילו מינוס, כן? אנחנו נתקדם מינוס ב-D, לפי הסרטוט רואים שאנחנו צריכים להתקדם מינוס ב-D, אוקיי? ב-Y זה יוצא מינוס 34.65 וב-Y יש לנו מינוס של 0 ועוד 40 עוד 106.65 כן, אני אומר, אני מתמטיקה, לא הבנתי, הייתי יכול לדעת.
כאילו בגלל שכבר ראיתי... כאילו הייתי יכול להסתכל רגע על הגדלים ולהגיד תחושה, כי זה תמיד יותר, חייב להיות יותר יותר קטן, מרחיבים, אוקיי? כאילו הבנת את זה בכלל בגלל תוצאה. כן, כן, כן. 66.07 מטר, אוקיי? ורגע, אני רק אסיים, גודל B. שורש על dx או dy בריבוע, זה יוצא 74.6 מטר, וטנגנס אלפא של d, 66.7, יוצא מינוס 62 ה-37 בסדר? כן, אבל זה הזווית הזאת, כן? כן. אז אתה יוצא לב שזה זה, 180 פחות. אבל בתכלס כשאני כותב את התשובה, אז הם רוצים את הזווית... את הזווית הזאת, ה-60 של הקו. אז כאילו הם רוצים את 180 פחות. אז זה 180 פחות. המינוס 62 דולר תווה כתיראים? זה הזווית הזאת. תסתכל, לקחנו פשוט, אם זה הוקטור, כן? אז אנחנו עושים טנגנס, זה ה-Y, נכון? ו-Y ו-KX. זה מה שאמרתי, לא לזכור שום דבר בעל פה, להבין מהמשולש. הכי טוב. נמצא 117.98. אוקיי. בשביל החבר'ה שם מאחורה שביקשו שאני אפתור את זה שוב פעם, הפעם בלי כל התיאורים. אפשר רק שאלה קטנה?